שלום לכם, אחד האירועים החשובים ביותר של זירת הפרסום הישראלי, טקס האפי, האנשים כאן מאחורה ידעו עוד מעט מי מהם זכה בקמפיין האפקטיבי ביותר של השנה שחלפה. הנה. האירוע הזה הוא התחרות החשובה ביותר של תעשיית השיווק. תודה, ווינרים, כולם רוצים לזכות. מה הסיכוי? בוא נראה. צמרת עולם הפרסום והשיווק הישראלי יצבה בהרכב מלא לטקס האפי. שבו מוכרזים הקמפיינים שהוכחו כאפקטיביים ביותר. האם המוצר הצליח? האם הצרכנים אהבו אותו? האם הם קנו אותו? יש כאן מבחן אמיתי, מבחן האפקטיביות. תחרות האפי מהווה בעצם גרנד פינאלה של המהלכים האפקטיביים ביותר. אתה מקבל כאן פרס על עשייה שיווקית אמיתית, על עשייה עסקית, על משהו שהתוצאות ברורות. מבחן התוצאה זה בדיוק האפי. עד כמה שהתחרות ביניהם עזה, קשה היה להחמיץ את הפרגון. היו כמה שיצרו ממש תחום חדש, אם זה לחברה שלהם או אם זה בישראל בכלל, מאוד יפה. ולהסכים שהזירה עוברת שינויים טקטוניים, לא פחות. יש היום הרבה מאוד רעש, הרבה יותר קשה לספר סיפור, ולספר סיפור מותג ב-160 תווים, זה צריכה להיות התמחות מאוד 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 גדולה. אז יאללה, בואו נתחיל לחלק פרסים, אפי 2018 יוצאים לדרך. 12 קמפיינים עלו לגמר תחרות האפי. פרוקטר אנד גמבל עם המלאך מברשת אורבי לכל ילד, משרד פרסום עד לחומסקי. יוניליבר, מכאן תל אביב. פרטנר טיווי להיפתח לעולם חדש של טלוויזיה, משרד הפרסום גליקמן, שמיר, סמסונוב, פובליסיס. בזה אחר זה הוכרזו הקמפיינים האפקטיביים ביותר. בנק מזרחי טפחות עם המהלך המחאה שהפך את מזרחי טפחות לבנק המועדף בישראל, עם ראובני פרידן. סלקום עם המהלך סלקום טיווי, משרד הפרסום גיטן BBDO. כל הכבוד. לשופטים נודע לנו היה קשה השנה יותר מבעבר להכריע. היו לנו 10 חברות שעלו לגמר, בדרך כלל עולות פחות, תחרות הייתה קשה. אחד נשיאי טקס האפי השנה היה הרגע הזה. פרס מפעל חיים של טקס פרסי האפי מוענק בהתרגשות לשוני רבנאי ולמיקי בר. אבל מה זה מרגש, ואני ממש עם דמעות בעיניים. אז תודה לאנשים הנפלאים שפגשתי על הדרך, ויש במשרד פרסום את כל מה שצריך כדי לשנות את העולם. תודה רבה. תנובה עם המהלך למקומות היקון גו. ואני חוזר ואומר קריאיטיב, כי ביום אחד יחליפו אותנו מכונות, רובוטים שידעו לטרגט קהלים, אבל את הרעיון, הרעיון והסיפור, אף אחד לא יחליף אותנו. את הרפופורט, אלה אולפני החדשות שלנו. מכאן אנחנו מפיקים בגאווה גדולה, צריך לומר, מאז 2006 משדרי חדשות פרטיים לחברות הגדולות בישראל. תראו, אנחנו כבר לא מתביישים לומר, היינו הראשונים להבין את הצורך של ארגונים וחברות לספר את הסיפור שלהם באמצעות סרטים שנראים, נשמעים ונתפסים כחדשות לכל דבר. ללא ספק, הדרך הכי אמינה, אותנטית ומעניינת, כזו שתופסת את הצופים ומשאירה אותם מרותקים, לא רק למסך, אלא בעיקר, וזה מה שחשוב, למסר שלכם. אני מזמין אתכם לצלול אל תוך האתר שלנו ולהתרשם ממשדרי חדשות מכל הסוגים, פנים ארגוניים, שיווקיים, לקהלי יעד ממוקדים, או אפילו לכלל הציבור. התקשרו אלינו, ניפגש ונתחיל לשדר את החדשות שלכם.